אוקיי, אז המותג הגיע לתל אביב. עכשיו אני הולך לעשות שידור בין זונה מפה, שאתם תהנו. עכשיו אני פה עם האוקראינית, תראו איזה פצצת עולם. האוקראינית דנית מיטשל. אין דברים כאלה, תראו, היא רב חובלת. היא רב חובלת, והיא כוכבת גדולה. אהלן, מה נשמע, מה נשמע? והיא כוכבת גדולה. עכשיו היא רב חובלת ששיחקה באסקימו לימון. אתם זוכרים ברים מוגן? היא שחקנית, שיחקה באסקימו לימון. והנה פה יש לנו עוד אנשים שמצלמים. מה קורה, מה קורה, חבר'ה? הלאה, חברים, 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 תהיו אצלתי. זה חשוב? איזה אסתטי. יש לי את המכונה שלך. אין לך את המכונה, אתה יודע. יש לי את המכונה. אתה יודע, איך אתה מביא את המצלמה לצד השני? רגע, רגע, ביש, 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 ביש. חברים, אתם לוקחים את המכונה שהיא גם במים, אתם עושים מגלחים את הבטלה, מה יש לכם את הטלים שבו בעלה אתם מוזמינים? ניסים גרמה. ניסים גרמה. ניסים גרמה וביחד גם אדי קווינס גם יש לו. עוד פסום תראו כל סטלזר, כל סטלזר. עוד חודש וחצי יוצא. רגע, אני צריכה לעבור. מה? איזה? היה יפה. בואי נעמד באמת, הוא חמוד, נכון? אם אתה עושה לי את התספורת, אני בא. חמוד, חמוד. חמוד, אני מישמיש. מה איתך, אתה מגלה את המצל? תן לנו איזה פירוט. אמר אחרי זה, מגיל שם. זה מגיל, זה גול נפש, שערות מסריחות. אחר כך בחורה עושה לך את הבלעת. נכנס שערות מגילות, קטסטרופה. ולכן תקראו את המכונה. ספר לנו. תעשו מישמיש. לא, אתה לא אטרקציה, אחי. מה אתם אומרים על האוקראינים? מה אתם אומרים על תסתכלו, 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 תסתכלו. רגע, רגע, תעבירו לי את המצלמה לצד השני, חכה, חכה, חכה. איך אני מעביר את המצלמה לפה צד שני? רובי. אחי, מה? רוצה תמונה איתך, אחי, אתה... יאללה, נו, בואו נעשה. יש לו מלא שרות בבקשה, תדע. וזה המכונה שלי, לא תעזור לו, הוא צריך מכסחת דשא. למה? למה? הוא לא מגלח הרבה זמן, אתה מבין? הוא לא מגלח הרבה זמן, בגלל זה הוא נוכח למכונה. יאללה חברים, וויש וויש, תהיו אצטטים, ועוד אותו מתחיל גול סטאר 10, תראו מותג אחד בתור, ביי. עוד חודש וחצי, חודשיים, ביי. כן, כן, מגיע עוד חודשיים. מה נשמע אחי? מה הולך? מה נשמע, הכל טוב? עקבים ממש טובים שלך, אחי. כל היום. אני רואה, אני מגלח. אתה מגלח בפינגה? וואי, זה חשוב. אני יכול, אני חושב. אני פה עם המותג. אתה רואה, אתה במותג. ואתה אין לך טלטלים שרואו מנעת בבטיר, ואתה מחלק עם כל איזה מותג. עם הבושבוש החדשה. יהיה צדדי. ותודה, תודה. תודה, תודה. כל סטרסר בקרוב, כל סטרסר. וכן, כל סטרסר יהיה חשוב. וזהו, הופ, הופ, הופ. הסבר, הסבר. חברים, חשוב להיות אצלו, למה יש לו פטנים שרואו ונעת בבקשה במקדם הזה? אתה לוקח למכונה, רגע, אוקראינית, אתם מראים לי, את חברה שלי, שנייה. איתיס עודה, איתיס עודה, שנייה. אתה לוקח את המכונה, אתה עושה ככה, הנה, אתה רואה, זה למשל לא מגלח את הבטים שלו, ויש לו פטנים שרואו ונעת, הוא עושה אופ, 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 אתה מגלח, וזה הכי חשוב לגלח את הביצה. קח עצה, גלח את הביצה. הבנת? קח עצה, גלח את הביצה. יאללה, חברים. צריך להגיע למסיבה מיוחדת. ביש, ביש. יאללה. ביי, חברים. ביי, ביי. איפה החברה שלי אוקראינית? לא בא היום. שנייה, רגע, שנייה, שנייה. חברים, צילו, אוהב פה מסיבה, אנחנו כולם רוצים אחרינו פה במקום הזה. זה מקום שנקרא, לא מגלחים את הביצים, למה מסריחים פה כולם את הביצים? והם קטסטרופה, אתה מבין? הם מגלחים את הקטסטרופה. הנה זה, יש לו טלטלים שרואו מנת ארבע בצעה, אז הוא לא מגלח. למה? לא, זה חברה שלי, המניאק! הוא רוצה, לא, זה חברה שלי שרציתי אותם אוקראינה עכשיו, המניאק. למה אתה מוקראינה? הוא מוקראינה. הוא פסיכופת פוטין. פאק פוטין, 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 פאק ביי חברים. תן לי, עשיתי אחרון. קח עצה, גלח את הביצים, עוד מעט מתחיל גול סטאר 10. היא לא יכולה לברוח הפיזה של הביצים. מה זה אתה לא מגולח? אתה לא מגולח. רגע, קובי. ביצים מגולחות, בנו שחורי, שיהיה תמיד חלק וזה דק. יאללה, בא. וויש, וויש, וויש. תן לי וויש, וויש. אתה מחכה אותי. וואלה, לא מספיק שלום, שלום מחשבים ומחכה אותי. וויש, וויש. אני אעשה וויש, וויש. וויש, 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 וויש. תן לו בוויש, וויש. בוא, אני קורא. חברים, קשר, הוא בלייב פה. לא, אני לא יכול לעלות את השיר. קם, קם.
אביב. כל הפעם! הוא עושה את זה. כל הפעם! איפה חדרת לאוקראינה? תגיד לו לבוא! תגיד לו לבוא! בוא נראה איך אתה יודע לך, קוד, בוא, תבוא. בוא נתחק, בוא. אני בקייס. אח שלנו. אני בקייס. נתתי וויש וויש כל הפרצוף, חוץ מהוויש וויש. וויש וויש. כל הוויש וויש, נכון? לא, לא, וויש וויש. קייס. תהיה אצטטי, אתה לוקח את המכונה של קייס, אתה עושה... הוא הולך איתה ברחוב. ונהיה אצטטי. זה המכונה, גם במאי. תן לי גלח. מה, אתה לא מגלח? תביא, אתה לא מגלח? אתה לא מגלח? עוד מעט תראה גולדסטאר 10, תראה, רגע. זה שהוא איש איש? כן, יאללה, מהי. הם לא מכירות את המותג, הם לא מכירות את המותג. איך הם לא פוסט, הם לא ברכות, אתה מבין? אתה מבין שלהם כזה. תעשה איש איש. רגע, הולכות עם גברים. רגע. שיש להם מלא שערות במדינים. אתה מגולח, אתה מגולח? אני חייב, אחי, תעשה איש איש. אוקראינית, אחי. הלא, אוקראינית. כן, איתי תודה, איתי תודה. יא רב. יאלו בלי טיבלה, חברים. תגיד לה, בואי לפה, בואי קצת. איזה דבר? ראית פעם בחורה כזאת? בואי תמונה עם סנדה. יאללה, חברים. יופי, יופי. הוא טוב, היא יודעת, היא יודעת. אה, את יודעת עברית? כן, כן, לא, היא יודעת עברית, היא יודעת שאני... אני יכולה תמונה? כן, כן, אתה רוצה. אני הכי מעריצה שיש. אתה מעריצה? כן, באמת. יאללה, נו, בואי מנה. אני ממש רציתי לתת את המכונת גילוח. באמת? באמת. את חייבת את המכונה שלי. אני ממש ראיתי את כל הסרטון. את חייבת את המכונה שלי, וגם במים, את עושה ביש ביש. כן, אני שמעתי. זה דבר הכי חשוב. אני שמעתי. בואי נתראי גול סטרסה, זה הסדרה הכי נחקה שיש, ואת תהני. באמת? בטח, ביי, ערב טוב. ביי, להתראות. רוצה קנדון? לא, אין לי, אני משתמש בלי כדורנים. בוא נראה גנדון, בוא. יש לי יותר קטן משלך, אני לא יכול להתעסק. בוא נראה גנדון. לא, אני לא יכול, אחי. אתה לא רוצה גנדון? לא, אני... המותג, המותג. הלאה, הלאה. של מה אתה מותג? המותג של ביצים. שיגעתי את העולם, שיגעתי את העולם. מה זה שיגעתי את העולם? חבר'ה, מה אתם רואים על האוקראינית הזאת? תראו איזה דבר יפה. הכי פצצה בעולם, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, חברים, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. ואני חייב לסגור את הלייב, כי אחר כך יגבל לבטריה. ביי, חברים, ביי.